בשוק שני חדרים והעם עצמו נובר גם שבתות וחגים אתם השנה כבר שנים אני עוד שבוי בפחדים ש... אני לא אספיק להגיע לשמור להציל אושיע לספור מקומת הקניע אוי לי בגמה לב ובגיע רוצה להיות שם בשבילם בדיוק כמו שהבטחתי לשבת בסופו של יום עד שהצלחתי בינתיים סופר ניצחונות קטנים אבסוט שלא ברחתי בשירותים או למחשב פשוט עצרתי והקשבתי סיפורים על ציפורים למחשבות לציורים לחלומות שיום אחד יגשים לגיבורים לנסיכות עם העיניים השותקות יש גם סודות באמת תקשיב את השירות מתפלל על הילדים שלי רק אתם ש... אחד את השני.